ציפורת, מאת חיים נחמן ביאליק. זוהי הקלטת ליבריבוקס. כל הקלטות ליבריבוקס הן בנחלת הכלל. למידע נוסף או להתנדבות, אנא בקרו בליבריבוקס.org. כל העולם טובע באור ובשיר, אוצרות חיים לא שערתים מסביב מתרחשים, ובמשעול הנמתח בין יער וניר, שנינו הולכים ומחשים. אנו הולכים והולכים, לשבילנו אין קץ. עפפונו שיבולים, כתרונו ציפורות, ובחניתות של זהב יפגענו כל עץ ובצאלי צמרות. הדמות קרוב עם אב קלה ברום עולם רפרפה? אך גם היא חיש הפליגה למדינת הים, ואת הרהורי הטהור כמוה ורם נשאה עמה לנצח על כתפה. ושוב זוהר רקיע, ושוב תחלת בלי סוף, את הולכת בראש ואני חרוך אחרייך. ובקומותיו המלאות הסתרע הנוף, והכל בהיר בו כמו בעינייך. רגע אחד לי נדמה ביער הלז המאפיל ומשיב צינתו עלינו, גנוז מטמון מסתרים המשומר מאז ומעולם לשנינו. פתאום רחפה הקמה, ומפה אל פה עבר רטט קרניים על פני האוקיינוס. הוי, מי השליג עלינו ובשפע כזה חיל ציפורות לבנות? והנה, נקלעה ציפורת כפרח בקצה שיער מחלפתך המפזזה על המחגורת, וכמו רמזה לי, בחור, קום שקלה, ודמה אליי הציפורת. אולם את, ההרגשת בציפורת ובי? ההרגשת כי גם נפשי נתונה ושבי, ומפרפרת ותלועה, ומצפה לישועה במחלפתך הכלועה? ובעינייך שוב אציץ, ואבקש שם תשובה, וכבתחילה הן צנועות שתי יוני החן. מה לי צניעות עינייך ומחלפתך משובה, היא אומרת לי, הן. מהרי, מהרי אחותי, נבואה היערה, תחת חופת אשריו לך כל נפשי אפיקה. ואת כל אהבתי התלויה וסערה, נמית שנינו ונשיקה. סוף ציפורת מאת חיים נחמן ביאליק, הוקרא על ידי גיא לדרפיין.